בוקר טוב לכולם, כבר כמעט צהריים ויום אהבה בינלאומי שמח ואני סיגל ואני אוהבת כוסברה אני לא סתם אוהבת כוסברה, אני מתה על כוסברה אז אמרתי שאני לא סתם אוהבת כוסברה אני רואה שליחות בלאהוב כוסברה וכמו שאלה סיפרה אני סגל בעצם מהיום שהוקמה פה הפקולטה למקצועות הבריאות והיום אני סגל בחוג לספורטרפיה זה החוג הראשון והיחידי שיש בארץ לספורטרפיה במתכונת הזאת ומבחינתי זה גאווה גדולה לשלב את שני התחומים, את תחום המדע, יד אחד, כובע אחד שלי זה הכובע המדעי כמנהלי בנק המוחות היחידי גם כן שיש היום בארץ אנשים שתורמים את מוחם למדע מי שראה את התוכנית לפני כמה שבועות בכאן 11 של בן שני סיפרו שם על בנק המוחות שלנו, בעצם חלק גדול מהתרופות ששמעתם בסיפור של רמית שתכף ניגע בהם זה תרופות שפותחו בזכות אותה, אותה רקמת מוח אנושית על בסיס הממצאים שיש לנו מבנקי המוחות בעולם והכובע השני שלי כפיזיותרפיסטית לשעבר והיום סגל בחוג לספורטרפיה ואני מאמינה אמונה גדולה בשילוב שבין שני הדברים ולא רק שאני מאמינה בזה, אלא אני חושבת שהיום אני אקח אתכם, אני מקווה בשעה, בחצי שעה הקרובה, שעה הקרובה, למסע קטן, לתוך הביולוגיה של הדבר הזה. בעצם מה שאני הולכת לדבר זה על האם יש קשר בין פעילות גופנית ודמנציה, ואני אדבר בעיקר על מנגנונים. אז במקום לדבר על מה אני אדבר, אני אגיד על מה אני הולכת לדבר היום. אז על מה אני הולכת לדבר היום? אז קודם כל אני אדבר על תוחלת החיים, דברים שכבר שמעתם חלק אצל רמית אבל אני אחזור על כמה נקודות, על השפעה של זה, על פילוח הגילאים השונים באוכלוסייה, מה המשמעות של צמיחה של הגיל השלישי, מה אנחנו יודעים על פעילות גופנית ובריאות באופן כללי, מה ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי, ומה אנחנו יודעים היום על פעילות גופנית ודמנציה ובעיקר אני אדבר על מנגנונים ביולוגיים, אתם רואים? ויכול להיות שחלק מהמושגים יהיו קשה וזה יהיה קצת אה, אה, גבוה מדי, אני אנסה להנגיש את זה, לפשט את זה, אבל אני אדבר על פעילות גופנית ונוירוג'נסיס, צמיחה נוירונלית, אני אדבר על מרכיבים בין פעילות גופנית לגורמי סיכון קרדיו וסקולריים, אני אדבר על עקה חמצונית ופעילות גופנית ואני אדבר על דלקת מוחית ופעילות גופנית ובסוף כמובן נשלח אתכם עם כמה מסרים סופר סופר חשובים. אז אנחנו יודעים שהגידול בתוחלת החיים מביא גידול משמעותי בפלח האוכלוסייה בגיל השלישי ואתם מסתכלים על הגרף הזה ואתם רואים בגרף הזה את הגידול הצפוי לפי פילוח של הגיל ואנחנו רואים שיש לנו מספר האנשים מעל גיל 65 צפוי להכפיל את עצמו עד שנת 2050. הגידול בבני 85 וחמש הוא פי שלוש והגידול בבני 100 פלוס הוא מעל הוא פי עשרה זאת אומרת שאם נגיד היום יש לנו בעולם באופן תיאורטי 800 איש מעל גיל 100, אז יהיו לנו 800. אם יש לנו 800, יהיו לנו 8,000. כן המספרים האלה שנייה אחת המספרים האלה גדלים וזה הודות לגידול בתוחלת החיים רק שהגידול הוא לא באופן שווה בכל הגילאים תכף נדבר על זה אז מה משפיע על זה כמובן? אז אמרתי שהמספר של האנשים מעל גיל 65 הולך להכפיל את עצמו עכשיו מצד שני אז אתם יכולים לראות פה בגרפים האלה מה קורה בצהוב זה מספר אנשים בשנות 2000 וב-2050, תסתכלו ותראו מה קורה בגילאים 0 עד 19 מה קורה לאחוזים? הולכים ויורדים וזה למה? יש ירידה בדיוק אז ירידה בשיעורי הפריון והעלייה בתוחלת החיים זה שני מנגנונים שהפרו את האיזון והאיזון בין ילדים מתחת לגיל חמש ואוכלוסייה מבוגרת מעל גיל 65 האיזון הזה הופר אתם רואים? משנות 2020 האיזון הזה הופר ויש לנו בעצם הפרה של האיזון בין אוכלוסייה שהיא אוכלוסייה תומכת לאוכלוסייה נתמכת. מה המצב בישראל? ישראל היא אוכלוסיית ישראל גם כן מזדקנת אנחנו לא שונים אבל היא מזדקנת באיטיות יותר. ישראל עדיין נחשבת צעירה בהשוואה למדינות מתועשות אחרות. אמנם תוחלת החיים אצלנו גבוהה מן הממוצע במדינות ה-OECD, שיעורי הפריון שלנו הם גם כן גבוהים. ולכן האיזון הזה, לכן ישראל מזדקנת, אבל יותר לאט. שיעורי הפריון בישראל אצל נשים גבוה, הוא. יש לנו בממוצע שלושה ילדים לאישה, לעומת זאת במדינות ה-OECD זה 1.7. זאת אומרת, שאתם יכולים לראות בגרף שישראל... נמצאת פה למטה אבל גם אצלנו האוכלוסייה מזדקנת אוקיי אז חיים יותר ויש לזה מה? תאכלת חיים גדולה יותר יש לזה גם יתרונות וגם חסרונות כמובן אז יש יותר ניסיון חיים יש יותר עזרה עם בייביסיטר לילדים יש יותר שעות סבא וסבתא כן אבל יחד עם זאת יש יותר מחלות כרוניות ההוצאה האישית מוגברת על בריאות, יש תלות גבוהה יותר בין השכבת הגיל שמפרנסת לשכבת הגיל שנתמכת, ויש הגברה של העומס על מערכת הבריאות. ואין ספק, הבייבי בום של הגיל השלישי זה כאן. בסדר? הבייבי בום של הגיל השלישי זה מה, ש... זה מה שנמצא בימינו. ומה קרה לנו בעצם? אנחנו כולם מכירים את התמונות של האבולוציה, נכון? אדם שהתפתח מהקוף אבל אם מסתכלים על, החי... על החיים של היום גם היושבנות מצד אחד וגם אכילת היתר מצד שני שניהם גרועים באותה מידה בסדר ואם ציפינו שבעקומה בעקומת הגדילה אז האדם ילך ויצמח אנחנו רואים צניחה אז מה התחזית של מחלות כרוניות בשנת 2050 בלי שינוי מהותי אז שכיחות הסוכרת תעלה ב-33% שכיחות מחלות הלב צפויה לעלות בכמעט 50% ומספר חולי האלצהיימר הולך להכפיל פי שתיים וחצי. טוב, אז בלי שינוי מהותי אמרתי, מה זה שינוי מהותי? אז אנחנו יודעים היום ש-50% ממקרי התחלואה הכרונית מיוחסים לאורחות חיים ובעיניהם פעילות גופנית, תזונה, עישון, ולמעשה אפשר למנוע חלק משמעותי, אי אפשר למנוע את, ה... כן, את תוחלת החיים, אנחנו שמחים שהרפואה מתקדמת, אנחנו שמחים שיש עלייה בתוחלת החיים, אבל כן אפשר למנוע חלק מתש... משמעותי מתחלואה בגיל המבוגר. אז אני רק מזכירה, דיברנו על אלצהיימר, רמי דיברה על אלצהיימר, דיברה על האבחון, על המאפיינים בשלבים השונים. אנחנו יודעים שמחלת אלצהיימר עולה עם הגיל. כל חמש שנים מעל גיל 65, מוכפל הסיכון לחלות באלצהיימר. מעל גיל 85, מעל גיל שמונים תסתכלו למעלה פה, 25 וחמש מהאנשים סובלים מאלצהיימר. מה התחזיות בעולם? קצת מפחידות. היום מדברים על 35.5 מיליון וזה כמו שרמית הסבירה אנדרסטימייט יש הרבה מאוד לא מאובחנים, אז אם יש היום מערכות שמדברות כבר על חמישים מיליון, על שלושים וחצי מיליון אנשים ברחבי העולם שסובלים מדמנציה, ותסתכלו את המספרים בשנת 2030. אז כמות חולי אלצהיימר הולכת לגדול בצורה משמעותית, כי אמרתי הבייבי בום של הגיל השלישי זה כאן. טוב, אז מה הטיפול באלצהיימר? שנים רבות של מחקר והיום אין לנו שום תרופה שיכולה למנוע או לעצור את המחלה יש לנו תרופות כמו ששמעתם יש כשש תרופות שמשווקות תרופה אחרונה אחת התרופות הביולוגיות הנוגדנים שיוצרו לאחרונה מה שרמית סיפרה יש סדר גודל של שש תרופות שהיעילות שלהם היא חלקית וזמנית. זאת אומרת, גם אם מצליחות להשפיע בשלב הראשוני של המחלה, הן לא מצליחות לא לרפא את המחלה ולא לעצור אותה. יחד עם זאת, אנחנו יודעים שחמישים אחוז ממקרי הדמנציה אפשר למנוע אותם. ועל זה אני כאן בשביל לדבר, איך אפשר למנוע. אז בעצם הפתרון האפשרי כיום, עד שתהיה פריצת דרך ועד ש... אני מדברת על מרכז, המרכזים הטובים בעולם שעוסקים בפיתוח תרופות לאלצהיימר, ביליארדים שנשפכו, רוב המחקרים הקליניים, מה שהגיע לקליניקל סטאדי לניסיונות בבני אדם, נכשלו. אני מדברת על עשרות שנים, אני לא יודעת אם אתם יודעים, מהרגע שיש לך רעיון, מנגנון, מצאת מנגנון במוח ועד הרגע שאתה יכול לייצר תרופה זה בערך 15 שנה בממוצע, עלויות מטורפות של כספים בכל העולם, עד היום לא נמצאה תרופה שיכולה לרפא את מחלת אלצהיימר, אין לנו תרופה כזאת, אבל כן יש הבנה שאת 50% מהמקרים אפשר למנוע. אז תכף אני, על, על סמך מה אני הולכת לדבר, בסדר? אז הפתרון האפשרי ולכן היום המחקר שם דגש מאוד גדול עד שימצאו את התרופה, תהיה, תהיה יום אחד תרופה, אבל עד שימצאו את התרופה לאלצהיימר המחקר עבר להבנה שאפשר למנוע, מה אפשר לעשות בשביל למנוע. בסדר? אז המטרה העיקרית היום שאנחנו רוצים זה למנוע. אז מה אנחנו יודעים לספר? ב-2019 ארגון הבריאות העולמי מכריז על שינויים באורח החיים שיכולים למנוע דמנציה. כן? וזה רשימת ההצהרה שלו על שינויים בלייפסטייל בסגנון חיים. שיכולים למנוע דמנציה ואתם רואים שבמקום הראשון מדובר על פעילות גופנית זה המלצות של ארגון הבריאות העולמי. אז הם מדברים על פעילות גופנית באופן קבוע הם מדברים על ירידה בעישון שימוש מופחת באלכוהול שליטה בעודף משקל לאכול דיאטה מאוזנת וגורמי סיכון שממליצים לשמור עליהם זה לחץ דם, כולסטרול ורמות של סוכר בדם. אנחנו תכף נדבר על הדברים האלה ואני אכנס קצת יותר לממצאים האלה. יותר מזה, כמו ששמעתם כבר היום גם על ידי פרופסור נוי וגם על ידי רמית, ארגון הבריאות העולמי לא נשאר עם סיסמאות, צריך לעשות פעילות הגופנית, אלא הוא נותן מתכון מדויק. הגישה היום זה שכמו שהולכים לרופא ומקבלים מרשם לכדורים, והרופא בדיוק, הרי אתם לא יכולים לקבל את התרופה אם הרוקח לא מוודא שאתם יודעים בדיוק כמה פעמים ביום אתם צריכים לקחת, לפני האוכל, אחרי האוכל, איך לקחת את התרופה, וכמה פעמים ביום, וכמה פעמים בשבוע, אותו דבר צריך להיות מתכון לפעילות גופנית, בסדר? והוא מדייק, ארגון הבריאות העולמי נותן את ההנחיות שלו, ולמעשה אני אומרת שהגישה היום לפעילות גופנית היא שפעילות גופנית היא תרופה למוח ובדיוק כמו שיש לנו מרשם לתרופות צריך להיות מרשם והמרשם שארגון שארג... הבריאות העולמי ממליץ עליו הוא מדבר על לפחות בין 150 ל-300 דקות של פעילות גופנית בעוצמה בינונית אירובית תכף נדבר על המרכיבים הוא מדבר אם לא זה אז שבין 75 ל-150 דקות של פעילות אירובית מאומצת יותר, מה בשבוע, רגע, בשבוע, אה, או שילוב בין שני המרכיבים האלה, זאת אומרת שאם אתה עושה חלק מהזמן פעילות, אה, פעילות שהיא אירובית ברמה מאומצת, אתה יכול לאזן את זה עם פעילות שהיא פחות מאומצת, זה מצד אחד. בנוסף, ארגון הבריאות העולמי ממליץ על חיזוק שרירים, פעילות שמיועדת לחיזוק שרירים בעוצמה בינונית או גבוהה שמערבת את כל השרירים העיקריים לפחות פעמיים בשבוע אימוני כוח אימוני כוח זה תכף זה פשוט, זה פשוט, לא יאומן שזה זה כתוב ויש לזה הוכחות מדעיות ותכף ניכנס להוכחות עומדיות אז אני אומרת מצד אחד לפחות 150 עד 300 דקות פעילות אירובית ופעמיים בשבוע פעילות שקשורה בחיזוק שרירים. הם כמובן ממליצים להפחית את הפעילות, את כל הפעילויות שקשורות לישבנות, כן, ישיבה ממושכת, והם אומרים שאם לא עומדים בקריטריונים האלה, עדיף כל סוג של פעילות, עדיפה כל פעילות על חוסר פעילות בכלל. אוקיי. Okay. והמסקנה העיקרית מהמחקרים, ותכף נצלול לתוכם, שפעילות גופנית זה תרופה למוח. exercise is medicine for the brain. באוקטובר האחרון הם מפרסמים כמה key factors, כמה עובדות מפתח שקשורות לפעילות גופנית, והם אומרים ככה, ארגון הבריאות העולמי אומר, שפעילות גופנית משפרת, יש לה יתרונות בריאותיים משמעותיים ללב, לגוף ולנפש, פעילות גופנית תורמת למניעה ולניהול מחלות כמו מחלות לב, מחלות כלי דם, סרטן וסוכרת, פעילות גופנית מפחיתה סימפטומים של דיכאון וחרדה, פעילות גופנית משפרת מיומנויות של חשיבה, למידה ושיפוט, היא מבטיחה צמיחה והתפתחות בריאה אצל אנשים צעירים, אוי, גם, מפחיתה אצל אנשים צעירים, מבטיחה התפתחות בריאה, משפרת את הרווחה הכלכלית בעולם, והם אומרים שאחד מתוך כל ארבעה מבוגרים לא מגיע לקריטריונים של הסף למינימום שממולצים על ידי פעילות הגופ... על ידי ארגון הבריאות העולמי, ואנשים שהם לא פעילים באופן מספיק, יש להם סיכון מוגבר של בין 20 ל-30 אחוז למוות בהשוואה לאנשים שהם פעילים מספיק. ובאופן כללי הם מכריזים ששמונים אחוז מהאוכלוסייה המבוגרת בעולם הם לא פעילים מספיק מבחינה גופנית שזה ממצאים די מדהימים מדאיגים נכון <ש> <ש> המבוג... גם בצעירים אין מספיק אבל בצעירים המודעות הולכת וגדולה אבל במבוגרים יש... הבעיה היא הרבה יותר גדולה אוקיי okay. אז אנחנו יודעים מהרבה מחקרים שפעילות גופנית ובריאות יש להם קשר, אני רואה שקצת קפץ פה הסלייד, אבל אנחנו יודעים שפעילות גופנית משפרת גורמי סיכון קרדיו-וסקולריים, משפרת את ה... מפחיתה את הסיכון למחלות לב אנחנו יודעים שהיא משפרת מדדים של סכרת, מחלות נשימה, יכולה להשפיע על סוגים שונים של סרטן. ולפני שאני אכנס קצת לביולוגיה ולמנגנונים, אני רוצה להתייחס לשני מושגים. אחד מדבר על פיזיקל אקטיביטי והשני זה אימון גופני. בעצם פעילות גופנית זה כל תנועה גופנית שמיוצרת על, על ידי שרירי השלט ודורשת הוצאה של אנרגיה. אבל אימון כושר זה משהו אחר, אימון כושר זה בעצם תת פעילות של, של מה שאנחנו קוראים באופן כללי פעילות גופנית וזה משהו שהוא מתוכנן, הוא מובנה, יש בו חזרתיות ויש לו מטרה ספציפית בשביל לשפר את הכושר ובעצם לא כל מי שחי, למשל עוסק בעבודה שיש בה אה, פעילות גופנית אלא נגיד שהעבודה שלו היא יותר קשורה בעשייה מאשר בישיבה, זה עדיין, לא, זה עדיין לא עומד בקריטריונים של פעילות גופנית. יש הבדל בין פעילות גופנית, לאדם שהוא פעיל, לאדם שעושה פעילות גופנית. וכשאני מדברת על פעילות גופנית, אני מדברת על אימוני כושר, ותכף נדבר ונבין את ההבדל. אה, אוקיי, אז אמרנו שהעולם עובר לשינוי בתפיסה. זה לא שנטשו את הפיתוח של התרופות לאלצהיימר, אבל הבינו שהסוד נמצא במניעה. והתחילו להתפתח בשנים האחרונות מחקרים שעושים, שעוסקים בקשר בין פעילות גופנית ואלצהיימר. ואני לפני שנה בערך, התפרסם קול קורא של ארגון אירופאי מאוד גדול שתומך בכספים למחקר. הארגונים שתומכים במחקר של אלצהיימר בדרך כלל מחפשים עבודות מולקולריות, תרופות חדשות, מנגנונים חדשים, והקול קורא הזה פרסם שהוא מחפש חוקרים שעוסקים מנסים להבין את המנגנונים הביולוגיים שעומדים בבסיס פעילות גופנית ודמנציה, כן, ואלצהיימר. מה, אני הסתכלתי והופתעתי מאוד, אני חוקרת היבטים שונים של מחנת הדמנציה, גורמי סיכון, אני בעיקר עוסרת, עוסקת במחקר של אחד מגורמי הסיכון הגדולים לדמנציה, שזה פגיעות ראש טראומטיות, ולא הייתי מודעת לנושא הזה, ואמרתי, אם ארגון כל כך גדול, מוכן לתת כסף לנושא הזה אמרתי בוא נחפש קצת בספרות מה יש בספורט סיינס מה יודעים להגיד ובחיפוש במאגרים מאגרי פאב מדע הסטודנטים מכירים את המאגרים מאגרים של ה-N.I.A. שזה מאמרים שעברו אה, אה, סקירה של עמיתים ראיתי שיש תסתכלו את המספר הזה צריכים לראות את המספר 2,967, פה סימנתי את זה, 2,967, חיפוש מהיר מאמרים, שמדברים על פיזיקל אקסרסייז ואלצהיימר דיזיז, חיפוש הכי פשוט, כן, מה פעילות גופנית ואלצהיימר, ומחלת האלצהיימר, כמעט 3,000 מאמרים, ואם אנחנו עושים זום אין רגע פה לחיפוש לפי שנים, אם אני מגדילה את זה שתוכלו לראות, אז תסתכלו איך ה... גידול לאורך השנים במאמרים, אנחנו מדברים ב-2018, 268 מאמרים, וב-2019, 300 מאמרים כבר, ו-345, וכן הלאה, 352, 300, 377 מאמרים, peer review, מאמרים מדעיים, שהתפרסמו בקשר המנגנוני הביולוגי, או מחקרים אפידמיולוגיים שחיפשו קשר בין פעילות גופנית, או מנגנונים ביולוגיים שמחפשים את הקשר הביולוגי, מה... פעילות גופנית עושה, מה הקשר בין פעילות גופנית לעבודה, בכיווץ של שרירים לתפקוד של המוח. כן, אז ההתעניינות מאוד מאוד גדולה, ובעצם זה הנושא שאני רוצה לקחת אתכם עכשיו למסע הזה, הביולוגיה שעומדת מאחורי הפעילות הגופנית. מה הקשר בין זה שהשרירים מתכווצים לתהליכים שמתרחשים בתוך המוח? טוב אז מה אנחנו יודעים קצת ממחקרים אפידמיולוגיים שזה מחקרים שנעשים על אוכלוסיות גדולות אנחנו יודעים שאי אפשר לדבר על אלצהיימר בלי לדבר על ההיפוקמפוס וכל מי שכמובן הסטודנטים שיושבים פה ולמדו אצלי מכירים את ההיפוקמפוס, ההיפוקמפוס זה אותו מבנה קטן ממש קטן דרך אגב שנמצא כאן במוח זה ההיפוקמפוס, וזה ההיפוקמפוס שאנחנו מוצאים אותו, השם שלו, בגלל שהוא מזכיר באמת את אותו, את ההיפוקמפוס, מבנה קטן מאוד, שנמצא כאן בשתי העונות הטמפורליות שלנו, ואנחנו יודעים שעם הזקנה, זה חתך של MRI, תמונה של MRI, כאן נמצא, אתם רואים כמה היפוקמפוס קטן? זה היפוקמפוס שעם הזקנה יש לנו ירידה בנפח של ההיפוקמפוס, זה משהו שקורה בנורמל אייג'ינג, בהזדקנות בריאה עם השנים, יש לנו ירידה שמתרחשת בהיפוקמפוס, בסדר? אז אמרנו שהמבנה הקטן הזה שדומה לסוס ים ונקרא היפוקמפוס, אנחנו יודעים שזה המבנה, ההיפוקמפוס, זה המבנה במוח שאחראי על תהליכי למידה וזיכרון, שם המתרחשים, כשאנחנו לומדים משהו חדש, זה מתרחש בתוך ההיפוקמפוס, כשאנחנו מדברים על זיכרון לטווח קצר ולטווח ארוך זה תהליכים ביולוגיים שמתרחשים בתוך ההיפוקמפוס ואנחנו יודעים להגיד שעם הגיל כמו שאמרתי יש ירידה בנפח של ההיפוקמפוס ומחקרים שעשו על אוכלוסיות רבות, מחקרים אפידמיולוגיים ומחקרים של מטה אנליזות לקחו המון מחקרים והשוו ביניהם ראו שפעילות גופנית סדירה, יש לה השפעה על נפח ההיפוקמפוס, למעשה פעילות גופנית יכולה למנוע את הירידה בנפח שקורית באופן רגיל. זה שנפח ההיפוקמפוס יורד באייג'ינג, בהזדקנות בריאה, זה לא קשור לאלצהיימר, בסדר? אצל כל מי שנבדוק נפח היפוקמפוס בגיל מבוגר לעומת אדם צעיר, נראה שהנפח הזה יורד. אנשים שהם עסוקים בפעילות גופנית רגילה, יש יריד, האטה בירידה של נפח ההיפוקמפוס, אותו מבנה כל כך קטן שאחראי לנו על הזיכרונות ועל הלמידה. אוקיי, אז זה כבר הממצא הראשון שמצאו. אממ, כן? כן, עוד מעט אני, אני אנסה קצת לפחות לגעת בקשר המכניסטי איך זה עובד. אוקיי, אז דבר נוסף שראו שיש סיכוי של 40 בין 35 ל-38 אחוז ירידה סיכון נמוך לירידה קוגנטיבית בהשוואה בין, שמשווים בין אנשים שהם פעילים מבחינה גופנית לאנשים שלא פעילים מבחינה גופנית אוקיי עכשיו מה עוד אנחנו יודעים כבר ואני מצטטת כמה מטה אנליזות מאוד גדולות, מי שרוצה את הרפרנסים מהשנים האחרונות, שתומכות בקשר בין פעילות גופנית וקוגניציה. אז המחקר הראשון מראה שאם דבקים במינימום של ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי, כן? הולכים על המינימום, אז יש הפחתה של 40% בסיכון לפתח מחלת אלצהיימר, לעומת אנשים שהם לא פעילים. עבודה נוספת הראתה ב-2018, זה כמה עבודות שהתפרסמו ביחד ב-2018 וב-2019 והם הראו שאצל אנשים שידוע שיש להם כבר גורמי סיכון שהם בסיכון לפתח אלצהיימר או אנשים שכבר חולים באלצהיימר, שיש להם סימנים ואובחנו עם התחלה של המחלה, אז פעילות גופנית סדירה, במיוחד פעילות אירובית, יכולה לשפר את התפקוד הקוגנטיבית ולהאט את הקצב התקדמות של המחלה. עבודה נוספת שאירעו, ושזה גם ממצא ממש מדהים, לקחו אנשים שהתאמנו במשך שש שנים, אנשים מבוגרים, שהם תקינים קוגנטיבית, ועסקו בפעילות גופנית ברמה גבוהה, וראו שאותם חלבונים הרסניים, חלבוני המילואיד, המשקעים של המילואיד, ש... שמעתם מרמית? יש ירידה בכמות משקעי המילואיד במוח, יש יותר הישרדות של נוירונים במוח, ממש ראו את זה בשינויים מבנים במוח, ב-MRI, ושיפור תפקודי. טוב, אז אמרתי מנגנונים, ואין ברירה, אנחנו צריכים לצלול קצת לביולוגיה. אז אם נסכם מה שאמרתי עד עכשיו, אנחנו רואים שמחקרים אפידמיולוגיים, מחקרים על אוכלוסיות רבות, מוצאות שיש קשר בין פעילות גופנית למצב הקוגנטיבי, למצב לתפקוד הקוגנטיבי. כשאני מדברת על תפקוד קוגנטיבי אני מדברת על קשב, על זיכרון, על יכולת למידה. את זה ראינו, ועכשיו אני רוצה לנסות לדבר על הביולוגיה, מה המכניזם, איך זה קשור, איך בסוף פעילות גופנית מתקשרת עם המוח. בסדר? אז אני אדבר על ארבעת המנגנונים האלה כמו שאמרתי. והמנגנון הראשון שאני אדבר עליו זה הנוירוג'נסיס ואחר כך אני אדבר על הקשר בין גורמי סיכון קרדיו וסקולריים וכמו שאמרתי על מצב האוקסידטיסט ומנגנון נוסף זה המנגנון האינפלמטורי. אוקיי, אז איך אפשר לדבר על... אי אפשר לדבר על נוירוג'נסיס, על מה שנקרא צמיחה נוירונלית, בלי לדבר על BDNF. מי יודע מה זה BDNF? אז ראשי התיבות נכון? ראשי התיבות של BDNF זה Brain Derived Neurotrastic neuro Factor שכמובן Brain Derived Factor זה שני מושגים שהם בסדר? חומר שמיוצר במוח ונוירוטרופי. מה זה חומר נוירוטרופי? חומר נוירוטרופי, נוירו, neuro, מהמילה מערכת העצבים, כן? וטרופיק זה חומר מיוונית מהמילה תזונה. בעצם אנחנו מדברים על חומר שגורם לצמיחה במערכת העצבים. ומה אה, הסיפור מאחורי ה-BDNF? אה, עד סוף המאה העשרים, בעצם ההנחה הכללית הייתה שאנחנו, יש לנו, נולדים ממספר של נוירונים, וזה המספר שיש לנו. אין לנו יכולת לייצר נוירונים מחדש. זו הייתה הפרדיגמה, זה מה שהיה מקובל לחשוב. יש לנו מספר סופי של נוירונים, הנוירונים האלה יכולים רק למות, הם לא יכולים להיווצר מחדש. ומה שקרה, וחשבו ש... שאחרי שאתה נולד הגעת לבגרות, מה שיש יש ומשם זה יכול רק לרדת. ואז ב-1980 התיאוריה הזאת נופצה, שחוקרים ש... בודדו בעצם את החלבון הזה, שזה חומצת אמינו, ה-BDNF, וראו שאם שמים בצלחת נוירונים ושמים עליהם את החומר הזה שנקרא BDNF, זה גורם לצמיחה של נוירונים מחדש, בסדר? זאת אומרת, תאי מוח נוירונים, שזה התאים העצביים שמוליכים את הפעילות במוח, יכולים לצמוח מחדש. אז אה, אה, אי אפשר לדבר על צמיחה מחדש בלי לדבר על החומר הזה, ותכף אני אקשר בין הדברים. אז אנחנו יודעים שה-BDNF, יש את הגן ל-BDNF שנוצר בגרעין, הוא יוצא החוצה, ואנחנו יודעים היום... ש-BDNF עושה, כל השיפור הקוגניטיבי במוח חייב להיות מתווך דרך המרכיב הזה, דרך החלבון הזה. בסדר? מה אנחנו יודעים ש-BDNF יודע לעשות? הוא יודע לעשות, לייצר סינפסות חדשות. סינפסות זה הקשרים שיש, אנחנו לומדים משהו חדש, אנחנו בעצם מחזקים את הקשרים בין נוירונים במוח, זה נקרא סינפסה. אז BDNF יודע ליצור סינפסות חדשות. הוא יודע לעשות פלסטיסיות של סינפסות, הוא יודע לצמח נוירונים מחדש. יש לנו תאים במוח שיכולים להתמיין לנוירונים. אם אנחנו מעלים את רמות ה-BDNF, התאים האלה, שיכולים להתמיין להרבה דברים, יהפכו להיות נוירונים. אנחנו יודעים שזה יכול לגרום להתמיינות של תאים לנוירונים, אנחנו יודעים ש-BDNF יכול לעשות survival של נוירונים. זאת אומרת, אם נוירון נמצא בסביבה שהיא לא טובה לו, שיכולה לגרום לו למוות, אם נשים BDNF זה יציל אותו, זה יעשה survival, ואנחנו יודעים ש-BDNF יכול לגרום לנוירונים לצמח שלוחות קטנות שנקראות דנדריטים, בסדר? דנדריטיק ספיין זה אותן נקודות שקשורות לתהליכים קוגנטיביים, שאנחנו לומדים משהו חדש, שאנחנו מתרגלים משהו, אז הביטוי של זה במוח, יש לזה ביטוי, בקשר, כמו שאמרתי, ביצירה של קשרים חדשים בין, ה... בין ה... הנוירונים, וש... וכדי שטעים חדשים יוכלו להיווצר, צריכים להיווצר אותם דנדריטיק ספיין האלה. אז הדנדריטיק ספיין, הקוצים הקטנים על הנוירונים צומחים, וכל זה בנוכחות של BDNF. אוקיי, אז אני... אנחנו מבינים שיש לנו חומר שהוא טוב, ואנחנו יודעים שאם הגיל... יש לנו ירידה ב-BDNF, במחלת אלצהיימר, תכף אני אראה לכם, יש לנו ירידה ב-BDNF, ובאנשים שנמצאים תחת מצבים של סטרס כרוני, יש לנו ירידה ברמות ה-BDNF. לעומת זאת, אנחנו יודעים שפעילות גופנית מעלה BDNF, ש-Enrich environment, סביבה מעשירה, מעשירה בגירויים, כן? גירויים חברתיים, גירויים קוגנטיביים למיניהם, זה סביבה שמעלה רמות של BDNF וגם טיפול אנטי דפרסנטי, טיפול בנוגדי דיכאון, גם כן זה דברים שמעלים את רמות ה-BDNF. אוקיי, okay, אז מה ידוע על הקשר בין BDNF לפעילות גופנית? אז אמרנו, אנחנו יודעים כמה דברים. אוקיי, okay, אז אנחנו מבינים ש-BDNF הוא מאוד מאוד חשוב. ומצאו שאצל אנשים חולי אלצהיימר יש רמות נמוכות של bdnf בדם כבר בשלבים הראשונים של המחלה. אתם זוכרים שרמית תיארה את השלבים הראשונים של המחלה, ובהתחלה הבן אדם מגיע לאבחון, ולקח גם זמן כי התביישו, זה כן נורמלי ששוכחים, ויש חלק מהשכחה שהיא מגעיל, וכן בטוחים ולא בטוחים. בשלבים המאוד מוקדמים אנחנו יודעים היום שהמוח מתחיל להיות מתחיל את המחלה מבחינה ביולוגית 15 שנה לפני שהסימפטומים הקליניים מתחילים, לפני שמתחילה השכחה ולפני שמתחיל חוסר הזיהוי או התופעות ההתנהגותיות שרמית סיפרה, הרבה, הרבה הרבה לפני זה, 15-20 שנה קודם המוח מתחיל להיות חולה כשאני אומרת המוח מתחיל להיות חולה, יש בו את אותם חלבונים ששוקים ויש בו את, ה, את הזרחון של טאו, מה שהממצאים שה, הפתולוגיים שאנחנו יודעים, ויש תהליכי דלקת שמתרחשים במוח, ואנחנו יודעים שכבר בשלבים המאוד מאוד מאוד מוקדמים יש לנו ירידה ברמות ה-BDNF, גם שמודדים אותם בדם וגם שמודדים אותם במוח. איך אנחנו מודדים במוח? יש לנו בכל העולם בנקים של מוחות, יש... אנשים שתרמו את מוחם למדע בשלבים שונים של מחלה ואפשר למדוד את רמות ה-BDNF ואנחנו יודעים שבשלבים שונים ככל שהמחלה יותר חמורה יש ירידה ברמות ה-BDNF. מה עוד אנחנו יודעים? שאפילו אם לוקחים התערבות, פעילות גופנית, עושים התערבות של פעילות גופנית בודדה, פעילות אינטנסיבית אבל בודדה, זה כבר משהו שיכול לעודד ייצור של bdnf במבוגרים בריאים ואצל אנשים שכבר סובלים מאלצהיימר זאת אומרת אתה לוקח אנשים בריאים ואתה לוקח... <אסל> כן. אוקיי. Okay. אוקיי. Okay. <מלחק> okay. אז אני אומרת שאם אנחנו לוקחים אנשים בריאים או אנשים שיש להם כבר אלצהיימר ואנחנו עושים להם פעילות גופנית ואנחנו מודדים את רמות ה-BDNF שלהם בדם, אנחנו יודעים שפעילות אחת, עצימה, אם עושים פעילות אירובית ומודדים את רמות ה-BDNF, שששש, עולה למעלה, כן, יופי. תכף נדבר, תכף נדבר, נשאר, כן, אוקיי, עכשיו, אוקיי. עכשיו, כשאני אומרת BDNF נוצר, אני מדברת על BDNF שנוצר בנוירונים בהיפוקמפוס. באותו אזור במוח שאחראי על הזיכרונות שלנו, בסדר? אוקיי. אז מה, אז אמרנו, רגע, רגע, תכף נדבר איך זה קשור, אז אמרנו, אני מחזירה אתכם לסיפור המסגרת, אנחנו מנסים להבין מנגנונים ביולוגיים, ואנחנו רוצים להבין איך פעילות גופנית משפרת את הקוגניציה. ראינו. שמצאו לפני הרבה שנים חומר שנקרא BDNF, ראינו ש-BDNF קשור לירידה קוגניטיבית, זאת אומרת שיש ירידה קוגניטיבית, הרמות שלו נמוכות, ואם אנחנו עושים פעילות גופנית אנחנו יכולים להעלות את הרמה של ה-BDNF. אוקיי, עכשיו מה שראו יותר מזה שאם לוקחים בדיקות דם של נבדקים שמבצע... שמבצעים פעילות גופנית אירובית אפשר להעלות את רמת ה-BDNF פי שלוש מרמת הבסיס, זאת אומרת אתה מודד לפני פעילות הגופנית, מודד אחרי פעילות גופנית אירובית, פי שלוש אפשר להעלות את רמת ה-BDNF, והכמות הזאת היא, היא תורמת 70-80 אחוז מרמות ה-BDNF שנמצאות בכלל במחזור הדם. יותר מזה, יש לנו מודלים בבעלי חיים, שאלות שאנחנו, יש שאלות שאנחנו חושבים לשאול בבני אדם, ויש דברים מנגנוניים שאנחנו הולכים למודלים בבעלי חיים, ולקחו חיות, עשו להם אימון גופני, ואז הוציאו להם את ההיפוקמפוס, את אותו מבנה של הזיכרון, מדדו שם את רמות ה-BDNA, וראו שלא רק שיש עלייה ב-BDNA עצמו בחלבון, אלא יש עלייה בגן, ב-MRNA, במה שמקודד לייצור של החלבון של ה-RNA, בסדר? אז ממש ראו עלייה ברמות ה-MRNA בהיפוקמפוס. טוב אז אמרנו פעילות גופנית זה בשרירים נכון השרירים מתכווצים אם זה פעילות גופנית אירובית או אנאירובית אנחנו תכף נדבר על זה וה bdnf הוא בהיפוקמפוס הוא פה בתוך המוח אז מה, מה הקשר ביניהם מה הקשר בין השרירים למוח אז היום אנחנו יודעים שיש קרוסטוק יש שיח השרירים משוחחים עם הרבה מנגנונים בגוף, מסתבר, לא רק עם המוח. היום אנחנו יודעים שיש חומרים, תכף נדבר עליהם, חומרים שנקראים מיוקינים, וששריר מתכווץ ומשחרר מיוקינים, ומה זה המיוקינים האלה? המיוקינים האלה זה חלבונים קטנים, כמו ציטוקינים, לא צריך להיתפס לכל המילים. מי מהחבר'ה המקצועים שלנו שתופס את המילים זה בסדר, ומי שלא... חלבונים קטנים, בסדר? חלבונים קטנים שנקראים מיוקינים ואנחנו יודעים שהשריר מתכווץ ומשחרר את המיוקינים לזרם הדם, בסדר? ואנחנו יודעים שהשריר מתכווץ משחרר את המיוקינים האלה הם יודעים לדבר עם הרבה מערכות בגוף עם הכבד ועם העצם ועם כלי הדם שלנו ועם מערכת העיכול ועם מערכת החיסון ועם התאים שנמצאים בתוך הדם אנחנו יודעים היום על המון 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 קשרים בין אותם מיוקינים שמשוחררים לזרם הדם ואני רוצה בייחוד להתייחס לקשר הזה אז אנחנו, הנה זה הקשר הזה, על הקשר בין המיוקינים למוח רגע הנה אני, מה, תכף אני זה כבר הרבה שנים יודעים על המיוקינים זה בעשור האחרון שמדברים על הקרוסטוק, על השיח, איך השרירים יודעים לדבר על המוח ואני תכף אראה ממש מאמרים, בסדר? אוקיי. Okay. עכשיו, מה מיוחד בזה? זה, תכף תבינו מה מיוחד. אז המיוקינים הם, הם, אמרתי, יודעים להיקשר להרבה רקמות בגוף, בסדר? הם מופרשים לזרם הדם והם עוברים אל המוח. עכשיו זה נשמע לכם פשוט שאני אומרת, יש חומר, עובר לדם ונכנס למוח. אבל מה אנחנו יודעים? המוח שלנו זה הדבר הכי חשוב, ולכן המוח שלנו הוא מקום מוגן. לא כל מה שמסתובב לנו בדם יכול להגיע למוח. למה? כי למוח יש שער, יש מחסום, ולמחסום הזה קוראים BBB. זה לא רשת ההמבורגרים BBB, זה blood brain barrier, מחסום דם מוח. אז אתם בטח מדמיינים שיש פה איזה מחסום כזה בצוואר, והדם מגיע לראש, והמחסום אומר לו, רגע, אתה יכול לעבור, אתה לא יכול לעבור. אז זה לא בדיוק ככה. אה? למעשה, המוח שלנו מרושת בכלי דם, יש בו המון המון כלי דם. יותר מזה, אם הייתם לוקחים את כל כלי הדם שיש במוח ועושים מהם שרשרת אחת גדולה וארוכה, הייתם יכולים להקיף שלוש פעמים את כדור הארץ. ככה כלי דם יש לנו במוח. והכלי דם הקטנים שיש לנו במוח, יש להם מבנה מאוד מאוד מיוחד. תאי האנדוטל שלהם יושבים דבוקים אחד לשני, חזק חזק חזק, על ידי חלבונים שמחזיקים אותם, ויש שם מבנה מאוד מורכב, שזה המחסום דם מוח. ומה הבעיה עם המחסום הדם מוח? אין בעיה, זה מצוין, זה שומר על המוח שלנו. איפה בכל זאת הבעיה? שאנחנו מפתחים תרופות מצוינות, אבל מה? הן לא יכולות לעבור את המחסום. המחסום הזה הוא מאוד בררני. יש דברים שיכולים לעבור בקלות, מים, אלכוהול, ניקוטין עוברים בקלות, יש דברים שלא יכולים לעבור בכלל. הדוגמה הקלאסית אני אתן לכם. במחלת פרקינסון, שמעתם על מחלת פרקינסון? במחלת פרקינסון חסר דופמין. למדו לייצר דופמין סינתטי. אמרו מצוין, התאים של הדופמין מתים? בואו ניתן לחולים דופמין. מה קרה? דופמין לא עובר את מחסום דם מוח, הוא נתקע. אז יש היום תרופה, נותנים אל דופה זו תרופה שנכנסת למוח, ורק כשהיא עוברת את המחזום דם מוח, היא מתחברת והופכת להיות דופמין, זה סתם דוגמה. אז פיתחנו כבר המון תרופות לאלצהיימר, אתם יודעים כמה עכברים הצלנו מאלצהיימר? המון, אבל הרבה מהתרופות האלה... לא יכולות להגיע למוח. אז אם אנחנו מחדירים את זה ישירות למוח, היום יש בכלל טכנולוגיה שמנסה לפתח איך אני יכולה לפתוח את מחסום הדם מוח כדי לעשות דליברי של תרופות, להעביר תרופות לתוך המוח. זה נכון להרבה דברים, כן? אז מה אני מספרת לכם פה? שיש חומר, שמ... טבעי, שמופרש מהשריר המתכווץ, יוצא לזרם הדם ועובר את מחסום הדם מוח, בדיוק. יש לי מושתל בקהל. זה פלא חיים, נכון? <חכה>, חכה, חכה, זה עוד לא הסוף הסיפור. <חל> רגע, זה לא סוף הסיפור. <חל> בסדר. אז אמרנו ש... <חל> מה יותר מזה? זה לא מספיק שהמיוקינים... אז המיוקינים השתחררו מהשריר המתכווץ, עברו במחזור הדם, עברו את המחסום, הגיעו למוח, ומה יודעים לעשות המיוקינים? מה מסתבר? אתם יודעים מה הם יודעים לעשות? הם יודעים ללכת להיפוקמפוס ולייצר? BDNF, BDNF, הם יודעים לייצר BDNF, בדיוק. אוקיי, okay. אז יש אינסוף מאמרים שמראים את הקשר בין, שמראים את הקשר בין, בין רמות של מיוקין ורמות של BDNF במוח, ויש יותר מזה. יש עבודות שמראות עבודות שהתפרסמו במאגרים של NIAH, כן, שעברו ביקורת אמיתית, מאמרים, לא איזה ככה מישהו, מחקרים אמיתיים, הראו שאם לוקחים שריר ומפעילים אותו בגירוי חשמלי מבחוץ, איפה יש פה חבר'ה שנבחנו באלקטרו השבוע? אם לוקחים שריר ומפעילים אותו על ידי גירוי חיצוני, אנחנו רואים עלייה ברמות המיוקינים ומודדים בדם ב-DNF, יש עלייה ברמות ה-BDNF. בפלזמה. טוב, אז יש פה את כל המחקרים שאני מצטטת, ועכשיו לא להיבהל, לא להיבהל, רגע, לא להיבהל, לנשום, לנשום. אוקיי, אז בואו נראה איך זה עובד. מבחינה מנגנונית, אני רוצה להסביר איך זה עובד. בסדר? חבר'ה, אנחנו, יש לנו אתגר מאוד גדול, אני רגע, טיימה, את רוצה להסביר? יש לנו פה גם אנשי מקצוע שהופכים להיות מטפלים בתחום ומבינים את השפה המקצועית, ויש אתכם שאנחנו כל כך מברכים ושמחים שהגעתם וכל כך מאמינים בשילוב הזה ולכן חלק מהדברים ידברו יותר לחבר'ה שבאו ללמוד את המקצוע וחלק מהדברים, אני מבטיחה שבסוף כולכם תבינו את, ה, את, ה, את המסר, בסדר? גם אם הביולוגיה קצת תהיה מאתגרת אנחנו נצלח אותה. טוב, אז מה אנחנו יודעים? בואו נראה איך זה עובד ואיזה עדויות יש לנו שתומכות בממצאים. אז אמרנו ככה השריר מתכווץ, נכון? הוא משחרר מיוקינים, שריר מתכווץ, משחרר מיוקינים, המיוקינים יש לנו אה, קטפסין B והאיריסין, זה רק השמות בסוגריים, לא צריך לזכור לבחינה, הם משתחררים מהשריר המתכווץ, נכנסים לזרם הדם, עוברים את מחסום הדם מוח, שהיום אנחנו מבינים שזה אני אמרתי את זה בסדר, שזה אתגר מאוד גדול, שהם בגודל מספיק קטן ובמבנה כזה שהם יכולים לעבור בקלות את מחסום הדם-מוח, מגיעים לתוך ההיפוקמפוס, מעלים את רמות ה-BDNF, מעלים את רמות של החומר שגורם ליצירה של סינפסות, יצירה של נוירונים, ואנחנו רואים שאצל, יש לנו, אצל אנשים ברגע שיש את התהליך, אחרי פעילות גופנית, יש עלייה בצמיחה של נוירונים בהיפוקמפוס, יש עלייה בפלסטיסיות של המוח, בכמות הסינפסות, בתקשורת בתוך המוח, ויש לנו שיפור קוגנטיבי, שזה מה שחשוב. עושים להם מבחנים קוגנטיביים ורואים שיש להם שיפור קוגנטיבי אחרי פעילות גופנית. עכשיו אני רוצה אה, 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 להזכיר עוד כמה ממצאים, מה אנחנו יודעים, אז תסתכלו. אז אנחנו יודעים ככה. גם באנשים וגם בקופים ראו שאחרי פעילות גופנית יש לנו עלייה בקטפסין B, זה אחד מהמיוקינים, בדם, כן, ומה שראו, שאם לקחו עכברים של... עכברים... עכברי ווייל טייפ, עכברים... עכברים, כן, שאין להם שום שינוי גנטי, זה מחקרים שתומכים בדבר הזה. אז ראו שאחרי פעילות גופנית גם אפשר למדוד עלייה במיוקינים, ראו אצלם, היתרון אצל עכברים שבסוף המחקר אני יכולה להוציא את המוח ולמדוד את הדברים ממש בתוך המוח. אז מצאו שיש עלייה בקטפסין B, מצאו שיש עלייה בנפח של ההיפוקמפוס, ומצאו שיש שיפור קוגניטיבי. מה שעשו עוד זה לקחו עכברים שחסמו להם את הגן. עכברים שביטלו להם את הגן של המיוקין, הם רצים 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 והם לא יכולים לייצר את המיוקין כי אין להם את הגן הזה, בסדר? זה בשביל להראות את זה בכיוון ההפוך. אז אם לוקחים עכברים כאלה שביטלו להם את הגן למיוקין, עשו להם אימון גופני, ומה רואים אצלהם? אין גדילה של היפוקמפוס, יש ירידה קוגנטיבית, בסדר? זאת אומרת, שעכ... שאחבא... איפה שיש יכולת לייצר את המיוקין, אנחנו רואים עלייה ב-BDNF ושיפור קוגנטיבית. עכבר שאין לו את המיוקין עושה פעילות גופנית, אבל הוא לא יכול, כי אנחנו דפקנו לו את הגן למיוקין, אנחנו רואים שאין שינוי בהיפוקמפוס, ואין שיפור, יש ירידה קוגנטיבית, לא שיפור. אוקיי, מה אנחנו עוד יודעים? אוקיי, okay. אז uh, עוד, עוד מחקר, אנחנו יודעים שיש שני חומרים, כמו שאמרתי, השמות לא ממש חשובים, אז שני סוגים של מיוקינים, אז בדקו על שני המסלולים, והאיריסין זה uh, עוד, עוד מיוקין שמופרש, יש שרשרת של תהליכים שגורמת בסוף ליצירה שלו, וראו שאם אנחנו חוסמים את החומר הזה שמיוצר מהשריר וגורם לייצור אחד המיוקינים, אנחנו רואים שוב אותו דבר, בסדר? אם אנחנו חוסמים את המסלול הזה על ידי שינויים גנטיים שאנחנו עושים, זה בשביל ללמוד על המנגנונים הביולוגיים, אם אנחנו חוסמים את המסלול הזה, שוב אנחנו רואים שאין ביטוי של ה-BDNF בתוך ההיפוקמפוס. אוקיי, מה עוד מצאו? מחקרים אחרים לקחו מוחות זה מהבנקים שיש בעולם, לקחו מוחות של אנשים עם אלצהיימר וראו שאם מודדים להם את רמות, ה... אחד המיוקינים, האירסין, ראו שיש רמות נמוכות של, של... במוחות של חולי אלצהיימר יש רמות נמוכות של המיוקינים בתוך המוח. אז ראינו מצד אחד שאם אנחנו עושים ביטוי יתר, over expression או knockout או חוסמים את אחד המנגנונים האלה, אנחנו יכולים להראות את זה בשני הדרכים. חסימה של המיוקינים גורמת לירידה קוגנטיבית, ואובר over אם אנחנו מבטאים ביתר את המיוקינים, אנחנו יכולים לראות שיפור קוגנטיבי במדדים אובייקטיביים, כן? מדדים, כמות נוירונים, נפח היפוקמפוס, ובסוף שיפור קוגנטיבי, תפקוד, כי בסוף מעניין אותנו התפקוד, לא רק מה קורה ברמת הביולוגיה. מה זאת אומרת עד מתי? לכמה זמן זה עובד? זה... אנחנו... אז הפעילות ש... אז... שאלה מצוינת, הפעילות שאני מדברת עליה, המחקרים האלה עוסקים בפעילות שהביאו להמלצות של ארגון הבריאות העולמי. בעצם ההמלצות של הארגון, כמו שהתחלתי ב-150 עד 300 דקות בשבוע, של פעילות אינטנסיבית, זה, רגע, זה ככל ש... ככל... אנחנו עוד רגע נדבר, אנחנו נדבר על זה בסוף. זה ככל שאתה עושה יותר רמת המיוקינים גבוהה אסור לעשות יותר מדי. זה נכון, זה נכון, זה נכון. אנחנו תכף נדבר על זה, תכף נגיע על זה. קודם נדבר קצת על המנגנונים ותכף נגיע לזה. טוב. אז אני אדלג על שני המחקרים האלה, אני רק אגיד בקצרה שאותו דבר ברגע שאנחנו חוסמים את המסלול, בסדר? ברגע שאנחנו חוסמים את המסלול או עושים over expression, זה מחקרים שונים שהראו, כל מי שזה מהחבר'ה שמעניין, יש כמובן את כל הרפרנסים לדבר הזה, עולם ומלואו מאוד מאוד מרתק. אז אם אנחנו חוסמים מצד אחד או עושים ביטוי יתר של הדבר הזה, אנחנו יכולים להשפיע על התפקוד הקוגניטיבי באופן ישיר. על ידי מה חבר'ה? על ידי פעילות גופנית, לא תרופות, לא תופעות לוואי, פעילות גופנית. טוב. עכשיו, מנגנון נוסף שקשור לשיח בין השריר למוח, קשור ללקטט, לחומצה לקטית. מה זה חומצה לקטית? חומצת חלב? מי יודע? מי שמע? נכון, מתי? נכון, נכון. נוצר מתי בשריר? מחסור במה? נכון, בתנאים של חוסר חמצן, בדיוק, אז תודה רבה. חומצה לקטית זה, או בעברית חומצת חלב, היא נוצרת בתנאים של מחסור בחמצן, בתהליך כמובן הגליקוליזה, תהליך של פירוק הגלוקוז בתוך התא, ובזמן פעילות גופנית אנחנו יודעים שיש ייצור יתר של לקטט בתאי השריר, וחלק מהלקטט הזה עובר לזרם הדם, ומעלה את הריכוז של הלקטט בפלזמה. ככל שעולה עצימות של הפעילות הגופנית, יש עלייה בכמות הלקטט, הוא הולך ומתגבר, וקצב הייצור שלו תלוי בעצימות הפעילות. יש לנו פה חבר'ה תחרותיים, תחרותיים משתתפים בספורט בינלאומי, בתחרות בין אנחנו יודעים שאחרי אימון אינטנסיבי, אם נמדוד להם את רמות הלקטט, הם מפוצצים בלקטט אחרי אימונים בעצימות מאוד מאוד גבוהה, בסדר? אז יש קשר ישיר בין העצימות שאתה מתאמן, כמה חזק אתה מתאמן, לרמות הלקטט שתמצא בדם. אוקיי. לקטט זה מולקולה נוספת שקשורה לפעילות קופנית וקוגניציה, היום אנחנו יודעים שלקטט גם מגיע אל המוח, גם עובר את ה-BBB, כן, וקשור למנגנון של יצירה של זיכרונות לטווח ארוך. אז כמו שאמרתי, על המחסום דם מוח, על ה-BBB, יש טרנספורטר מיוחד, בילד אין, אנחנו לא נוהלים איתו. טרנספורטר מיוחד, שהלקטט יודע להיקשר לטרנספורטר הזה, הטרנספורטר הזה מכניס אותו לתוך המוח, הלקטט יודע להתיישב על נוירונים, על סינפסות, ולגרום לפעילות נוירונלית, במיל, במילים אחרות, לשיפור של הקוגניציה. ומחקרים הראו שאם אנחנו פוגעים בביטוי של הרצפטור שמכניס את הלקטט לתוך המוח, מה אנחנו מקבלים? ירידה קוגנטיבית נכון ירידה קוגנטיבית שמתבטאה במה? בירידה בזיכרון בדיוק אז זה המחקרים שמראים תסתכלו אם מצד אחד אז אני חוזרת בסדר? אני לא יודעת קשה לכם לראות את מה שכתוב פה אז, אז, אז הנה הלקטט שלנו אני אנסה לפשט את זה בסדר? הנה השריר שלנו השריר המתכווץ השריר המתכווץ אמרנו מה הוא יודע לעשות? לייצר מיוקינים, זה אחד. מה הוא יודע עוד לעשות? לייצר לקטט, נכון? זה הלקטט. הלקטט משתחרר מהשריר, נכנס לזרם הדם, מגיע לכלי דם במוח, יש שם טרנספורטר שמחכה לו, מכניס אותו לתוך המוח, והנה הוא משפר את הקוגניציה, בסדר? ראו שאם אנחנו לוקחים עכברים ומאמנים אותם בפעילות גופנית, אנחנו רואים עלייה ברמות ה-BDNF, בסדר? לקטט מעלה את רמות ה-BDNF, מעלה שיפור, אנחנו, צמיחה מחדש של נוירונים בתוך ההיפוקמפוס, זוכרים את ה-BDNF? אז הלקטט גם נכנס להיפוקמפוס, גם מעלה את רמות ה-BDNF, עושה שיפור בהיפוקמפוס, צמיחה של נוירונים, נוירונים יותר שורדים, יותר פעילים, והתוצאה זה שיפור קוגנטיבי. זה המסלול הזה שאני מראה לכם. אז ראו שאם אנחנו לוקחים עכברים ומזריקים להם, נותנים להם זריקה של לקטט, אנחנו רואים שיפור, מודדים את הרמות של הלקטט, יש עלייה ברמות הלקטט, מודדים את הרמות של ה-BDNF, יש עלייה ברמות של ה-BDNF, ומודדים את התפקוד הקוגניטיבי שלהם, ואנחנו רואים שיפור בתפקוד הקוגניטיבי שלהם. אם אנחנו מונעים את הייצור של הלקטט בדרכים שונות, אם אנחנו נותנים... לחיה להתאמן, שמים אותה על פעילות גופנית אינטנסיבית ומונעים בדרכים במניפולציות גנטיות את הייצור של הלקטט, מה אנחנו רואים? ירידה קוגניטיבית למרות האימון וזה הוכחה שיש קשר ישיר, שיש בעצם שיח בין השריר, בין מה שמשתחרר בשריר למה שקורה בשריר למה שקורה במוח. בסדר? אה, אוקיי, אז זה מנגנון אחד שדיברנו עליו, על הלקטט שניהם משתחררים מהשריר בפעילות גופנית. זה שני חומרים שהשריר יודע לייצר בפעילות גופנית. חומרים שונים שמיוצרים, חומרים שונים שמיוצרים, בסדר? חומרים ש... שניהם מפעילים את ה-BDNF, באופן בלתי תלוי אחד בשניהם, שניהם יודעים לחדור בדרכים שונות למוח, ושניהם יודעים... לא, הם יכולים לעבוד כל אחד בנפרד גם ללא אינטראקציה. יכולה להיות אינטראקציה ויכולה להיות לא אינטראקציה הם יכולים כל אחד מפעיל מסלול של עצמו כי עשו מחקרים שבודדו את המרכיבים פעם בדקו את זה ופעם בשבילה זה פעילות גופנית אחרת לא צר... בשביל לעלות לקטע צריך פעילות גופנית מאוד אינטנסיבית מאוד עצימה מה שאני מנסה להוביל אתכם שזו שאלה מצוינת שלא צריך להיות uh, ספורטאי אולימפי בשביל uh, לשפר את הקוגניציה. מספיק לעשות הליכה בקצב קצת יותר גבוה בשביל לשחרר לקטט, כי הלקטט לא תלוי לגמרי, כי הסליחה, סליחה, כי המיוקינים לא תלויים לגמרי בלקטט. בסדר, נשאיר את הלקטט. אני אומרת שגם בגיל המבוגר אפשר להגיע לעצימות שתשחרר לקטט, בסדר? אבל אפשר גם לשפר את הקוגניציה בלי הלקטט. אני... זה מצוין מה שאתה שואל. טוב, אני רוצה לחדד עוד נקודה ולספר, על אה, מה רציתי לספר עכשיו? אה, גם לי נקטח חוט המחשבה לפעמים. נכון, לא צריך להיות, לא צריך להגיע לעצימות, אה, אוקיי. עכשיו, אז עוד עדויות נוספות אני רוצה לקשור לעוד חומר נוסף. יש לנו עדויות נוספות ממאמרים כמובן, כל מה שאני מדברת על עדויות אני אומרת שהכל מגובה במאמרים, שפעילות אירובית ממושכת או כל מיני מצבים אחרים שמאגרי האנרגיה שלנו, מאגרי הגליקוגן בגוף מופחתים כמו במצבים של צום במצבים מצבים של אה, דיאטה אה, קטוגנית יש לנו מה שנקרא גופי קטו קטון בדיז אז גופי קטו משתחררים לזרם הדם במצבים כמו שאמרתי או בפעילות גופנית, אה, בפעילות גופנית האירובי או במצבים של צום או במצבים של אה, אה, נורא פופולרי עכשיו דיאטה קטוגנית כן? אז במצבים כאלה קטונים מופרשים לזרם הדם והיום אנחנו יודעים יש מחקרים שמראים שגם קטונים זה המסלול שאני רוצה להראות לכם גם, שגם קטונים שמופרשים לזרם הדם עוברים את מחסום הדם מוח וגם קטונים יודע, יודעים להגיע לנוירונים בתוך היפוקמפוס ולייצר רמות גבוהות של bdnf בסדר? אז בעצם הראתי לכם עכשיו את שני המסלולים האלה, וזה עבודות שמראות על ה... גם בבני אדם, שוב, וגם בעכברים ב... את הקשר בין שני המסלולים האלה. אז שוב, שני מסלולים, או פעילות גופנית לבד שמשחררת לנו את הלקטט, או מצבים שיש לנו פעילות אה, אה, גופנית עם... אה, אה, שמשחררת גופי קטו, קטונים לזרם הדם, גופי קטו אמרתי יכולים להשתחרר או בפעילות גופנית עצימה מאוד או במצבים של צום או דיאטות מכוונות עם, עם אחוז שומן גבוה ואחוז גלוקוז נמוך, אנחנו רואים שהקטונים משתחררים, נכנסים להיפוקמפוס. ויש לנו הפעלה, אם אתם רואים, של שני המסלולים האלה. שני מסלולים שבסופו של דבר גורמים לאותו אפקט. נקשרים ליפוקמפוס, מעלים את רמות BDNF, ו-BDNF כבר הרבה שנים עושה כל טוב למוח, זה אנחנו יודעים. טוב. רגע, תכף נ... מה תרופת הקסם? טוב. המנגנון השני שאני רוצה לדבר עליו, תכף, בסוף שורה תחתונה היא תמיד בסוף, טוב? הוא רוצה שורה תחתונה ואתה צריך לעבור את כל התהליך אחרת לא נוצרות סינפסות בראש. זה לא מה פתאום. <laughs> טוב אה, אוקיי אז אנחנו יודעים היום המנגנון הבא שאני רוצה לדבר עליו אז הבנו מנגנון אחד כל, המנ... כל העבודות שהראיתי והמנגנונים שהסברתי זה בעצם מראים את הקשר בין פעילות גופנית לנוירוג'נסיס, לצמיחה של נוירונים מחדש במוח, בסדר? עכשיו אני רוצה לדבר על מנגנונים אחרים, מנגנון ביולוגי נוסף. המנגנון הביולוגי מדבר על הקשר בין פעילות גופנית למחלות קרדיו-ווסקולריות, בסדר? אז אנחנו יודעים שלמחלות קרדיו-ווסקולריות ולאלצהיימר יש גורמי סיכון משותפים, סכרת, כולסטרול גבוה, לחץ דם גבוה ועישון, זה גורמי סיכון שהם גם לאלצהיימר וגם למחלות קרדיו וסקולריות. אנחנו יודעים שהגורמי סיכון האלה, סכרת, כולסטרול גבוה, לחץ דם גבוה ועישון, גורמים לירידה, הם קשורים לירידה קוגנטיבית שהיא גדולה יותר עם או בלי, בלי אלצהיימר. בסדר? יש אנשים שיש להם את גורמי הסיכון האלה, אנשים שסובלים מלחץ דם גבוה, מהשמנת יתר, מסתכרת ומעשנים, אנחנו יודעים שיש אצלם ירידה קוגנטיבית. רמית סיפרה לכם קודם על אחד המחקרים הגדולים, אחד הקורטים הגדולים של מעל 700 או 800 איש שעוקבים אחריהם בשיבא, אנשים שסובלים מגורמי הסיכון האלה, אנשים סכרתיים שעוקבים אחרי מצב הקוגניציה של המצב הקוגניטיבי שלהם, ואנחנו יודעים שיש ירידה קוגניטיבית גם בלי קשר לאלצהיימר. במרכז לחקר המוח מחקרים שקושרים בודקים את הקשר בין אה, סוכר ל, אה, לקוגניציה אה, רגע עוד רגע עוד רגע נדבר על זה אוקיי אז אמרנו שלא אה, אה, רק שיודעים את הקשר היום אה, יש עבודה שהתפרסמה וראו ש... אה, לקחו קהילה מאוד מאוד גדולה של אנשים שחיים בקהילה קהילה ב, ב, כמו דיור מוגן כזה אבל קהילה מאוד מאוד גדולה של אלפי אנשים ומצאו קשר בין גורמים קרדיווסקולריים לא רק לירידה קוגניטיבית בעיקר יתר לחץ דם לממצאים מדמייתים שקשורים לדמנציה מה זאת אומרת כמו ששמעתם כבר היום בהרצאות אנחנו יודעים שיש ממצאים בהדמיה שקשורים לדמנציה, ירידה בנפח היפוקמפוס, ירידה בעובי של השכבות של הקורטקס. אז לקחו אנשים שלא סובלים מדמנציה, אלא שיש להם גורמי סיכון למחלות קרדיו-וסקולריים, ועשו להם הדמיה של המוח, ומצאו שיש קשר ישיר בין הגורמים האלה לממצאים בתוך המוח. אז אנחנו לא יודעים לגמרי <אח> מה המנגנונים שמקשרים מחלות קרדיו-וסקולריות ואלצהיימר, אבל אחת האינדיקציות הברורות שיש קשר בין ה-CBF, ה-Serebra bloodflow, זרימת הדם במוח, חושבים שזה השחקן המרכזי שמקשר בין מחלות קרדיו-וסקולריות לאלצהיימר. אנחנו יודעים שזרימת דם מופחתת קשורה לגורמי סיכון של מחלות קרדיו-וסקולרית כמו ליקוי של כלי הדם במוח, ליקוי של תאי אנדוטי לחץ דם גבוה ויודעים שברגע שיש ירידה בזרימת הדם, יש קשר ישיר, יש ירידה בזרימת הדם, יש ירידה קוגניטיבית, בסדר? ואנחנו מסתכלים היום על הדמיות של אנשים אז אתם יכולים לראות פה, זה הדמיה של אדם צעיר, כן? וזה הדמיה של אדם מבוגר שהוא לא חולה באלצהיימר אבל יש לו ארבעים שנה ארבעים שנות עישון סיגריות כן זה אדם צעיר ואתם רואים כל מה שבאדום זה הדמיה שמראה לנו את זרימת הדם במוח ואנחנו רואים פה אני אזיז רגע את זה שתוכלו לראות אתם רואים שפה יש אזורים שלמים במוח של האדם הזה שיש ירידה עד כמעט בכלל אין זרימת דם במוח בסדר וכמובן שלאדם הזה יש ירידה קוגניטיבית שהיא לא קשורה לאלצהיימר. אז אנחנו אומרים שכנראה שהמנגנון הבסיסי שמקשר אלצהיימר וגורמי סיכון קרדיו-ווסקולריים זה זרימת הדם במוח ויש כמה מחקרים שמקשרים בין זרימת הדם במוח ואני אצטט כמה מהם בסדר? מה הקשר בעצם? אני רוצה להסביר דרך הגורמי סיכון המשותפים מה הקשר או איך פעילות גופנית משפיעה על זרימת הדם במוח והקוגניציה. טוב, אז אני רואה שפה קצת השקפים השתבשו אז נסתכל על, ה על, ה על העדות הראשונה אז העדות הראשונה מחקר שאירע יש פה מ2008 מחקר שיראה שפעילות גופ... גופנית סדירה, פעילות אירובית, כן? פעילות גופנית סדירה יכולה להשפיע על ירידה שקשורה לירידה בזרימת הדם במוח. זאת אומרת, מה הכוונה? אנחנו יודעים שעם הגיל יש לנו ירידה בזרימת הדם במוח, זה נורמלי. אבל אנשים שעסקו בפעילות גופנית ראו שאם עושים הדמיה של זרימת הדם במוח, המוח שלהם נראה צעיר בעשר שנים. בסדר? אנשים שעסקו בפעילות גופנית, המדדים של זרימת הדם במוח היו כמו של אנשים צעירים בעשר שנים. <אנ> אני מבדילה, כן. אבל כרגע אני מדברת על פעילות, כן, במחקר הזה הראו שפעילות אירובית. אירובית, אירובית, כן, כמובן שאירובית. בסדר? <אנ> אחר כך, אז זאת אומרת, עשר שנים, בהדמיה, הוכיחו את זה ביולוגית, עשר שנים בהדמיה שהמוח צעיר יותר, בסדר? במדדים של זרימת דם. אני עוד לא לקראת סיום, יש לי עוד כמה דקות. Yes, yes. כן, נכון. כן, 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 כן. Okay. אוקיי. Uh, אז כמה זמן יש לי עוד? Yeah. נגמר. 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 אוקיי. בסדר. אוקיי. Okay. אז אני okay. אעבור על כל מנגונים. אוקיי. Okay. אז אחר כך uh, uh, לקחו מחקר נוסף. אני... אני, uh, מי מהחבר'ה הצעירים שירצה לשמוע יותר לעומק מבחינה מנגנונית? אז בעצם מה שאני רוצה להראות במחקרים האלה, שאם אנחנו רואים, יש פה עוד מחקר ב-2017 שממש עשה התערבות, מחקר התערבותי שעשה שישה חודשים של פעילות גופנית, ואנחנו רואים בכל המחקרים האלה בעצם אנחנו רואים שינוי בזרימת הדם במוח. זאת אומרת שהצליחו לעצור את ההזדקנות בעזרת פעילות גופנית. אז אנחנו קושרים עוד מנגנון, חוץ מהציטוקינים והמיוקינים וגופי הקטו, כל מה שדיברנו, שגורם לעלייה של BDNF, ראו שפעילות גופנית משפיעה ישירות על זרימת הדם במוח, משפיעה על לחצי דם ועל זרימת הדם במוח. ומוח של אנשים שעושים פעילות גופנית נראה יותר צעיר, דומה למוחות של אנשים שהם יותר צעירים בגיל, אפילו בעד עשר שנים. טוב, אני מדלגת כי עושים לי סימנים. ולם? רגע, רגע, ומה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים היום להגיד, יש פה עוד מסלול אחד שלא דיברתי עליו, בסדר? אני רוצה להתמקד רגע במסלול הזה, אז אנחנו יודעים איך קושרים את זה, איך זה משפר את זרימת הדם במוח הרי, תהילות גופנית, אז אנחנו יודעים שאותם, אותו לקטט שמשתחרר מהשריר, גם כן נכנס למוח מייצר חלבון אחר שנקרא VEGF שגורם לצמיחה של כלי דם אתם יודעים שכמו שהאור שלנו עם הזקנה נהיה שברירי נכון אנחנו מקבלים מכה ויש גם כלי הדם במוח נהיים שבריריים והלקטט גורם לייצור חומר שגורם ליצירה של כלי דם חדשים במוח אז אנחנו ממש יכולים למדוד את כלי הדם ויש השפעה ישירה על כלי הדם בתוך המוח אז זה מנגנון נוסף וזה אה, אה, אז זה מנגנון אחר לגמרי ממה שהסברתי קודם, זה לא עובד על נוירונים, זה עובד על כלי דם במוח. אז ראינו כבר שני מנגנונים, בסדר? מנגנון אחד שמדבר על הקשר בין מה שמשתחרר בשריר, מגיע אל המוח ועובד על נוירונים, מנגנון שני עובד על כלי דם, מנגנון שלישי, אני מדלגת, אני מקצרת, אלא ראיתי את הסימנים, מנגנון שלישי מדבר על, על הלהקה חמצונית, בסדר? נזק חמצוני זה סימן, היכר, אחד הסימני מפתח לאלצהיימר דיזיז, בסדר? למחלת האלצהיימר. אנחנו יודעים שיש לנו תנגודת חמצונית מאוד נמוכה אצל חולי אלצהיימר, ואנחנו יודעים שנזק חמצוני עושה נזק ל-DNA, עושה נזק לממברנות, עושה נזק לכלי דם. ופעילות גופנית יכולה להוריד את הנזק החמצוני. אוקיי, מנגנון אחרון שאני חייבת לדעת, אז אני, שוב, יש מאמרים שאפשר לקשור את המנגנון, להסביר מה הקשר בין פעילות גופנית, איך פעילות גופנית יכולה לשפר את העקה החמצונית באופן ישיר, כן? לא רק זה, ראו שפעילות גופנית שמשפרת את, ה... את, את, ה... את, ה... את הסטרס החמצוני של המוח, יכולה לשפר מדדים כמו... החלבונים הרעים האלה, המילואיד בטא ואתאו ששוקעים, שזה חלק מהמחלה של אלצהמר, ממש רואים שינויים ביולוגיים בתוך המוח ברמות החלבונים, המילואיד, אותם חלבונים רעים ששוקעים בתוך המוח. אז גם לזה יש עדויות, והמנגנון האחרון שאני הולכת לדבר עליו, ממש מנגנון אחרון שאני הולכת לדבר עליו, זה המנגנון הדלקתי. בעבר חשבו, דרך אגב, מה זה בעבר? עד היום יש חוקרים שחושבים. שהפתופיזיולוגיה, הפתולוגיה שקשורה לאלצהיימר, זה אותם חלבוני אמילואיד, בסדר? חלבוני אמילואיד והזרחון של טאו, זה מה ששמעתם הבוקר מרמית, בסדר? זה אותם חלבונים ששוקעים בתוך המוח, זה מחוץ לתאים ובתוך התאים עוד חלבונים שעוברים זרחון ובסופו של דבר הורסים את הנוירונים. אז חשבו שזה המפתח. ו מאה שנה מאז שאובחן אלצהיימר עם הפתולוגיה הזאת של המילואיד, מנסים לפתח תרופות שמסלקות את האמילואיד מהמוח, בסדר? כמו שאמרתי, רוב התרופות נכשלו. אנחנו יודעים היום שיש אנשים מבוגרים עם המון אמילואיד בתוך המוח, אבל אין להם ירידה קוגנטיבית. אמילואיד זה החלבון הזה ששוקע במוח, החלבון הרע. עכשיו, אז פעם חשבו שמה קורה? נכנסים החלבונים הרעים, הטאו והאמילואיד, מגיעים למוח, וכתגובה המוח מייצר תהליכים דלקתיים. היום אנחנו יודעים, זה היה מה שהיה מקובל לחשוב, היום אנחנו יודעים שכבר בשלבים המוקדמים של המחלה, הדלקת המוחית היא לא תוצאה של החלבונים הרעים, אלא היא גורם בפני עצמו. שיש במוח תהליכים דלקתיים, אנחנו יודעים לאפיין אותם היום, אנחנו יודעים להסתכל עליהם, גם במוח של האדם, בטח במוח של החיה, אנחנו יודעים להוציא ולהסתכל על התאים האלה, לאפיין אותם ולראות איך הם נראים. בסדר? אז uh, uh, at, uh, כנראה שהתא המרכזי, התא המרכזי, מילה, באמת, במילה אחת קצרה, התא המרכזי שאחראי על הדבר הזה זה תאי המיקרוגליה. אנחנו יודעים שיש לנו שני פנוטיפים, שני סוגים של תאי מיקרוגליה, תאי M1 שהם מעודדים דלקת, תאי מיקרוגליה מסוג אחד שהם מעודדים דלקת, ותאי מיקרוגליה מסוג שני שהם נוגדי דלקת. ואנחנו יודעים שתסתכלו, אם זה השלב הראשון של המחלה, אז יש לנו יותר תאים מהסוג שהוא נוגה דלקת, וככל שהבן אדם יותר חולה, ובמוחות של אנשים אנחנו מוצאים את זה, תאי מיקרוגליה שהם תאים רעים, הם משחררים חומרים דלקתיים, הם לא מפנים את תא בטא, הם עושים דלקת רעה במוח, לעומת הדלקת הטובה, ואנחנו יודעים היום שפעילות גופנית, אני מקצרת את כל הסיפור, שפעילות גופנית, חומרים שמשתחררים בפעילות גופנית, יודעים להיכנס לתוך המוח ולשנות את המאזן ב-M1 ל-M2. אנחנו מסתכלים על תאי מערכת החיסון, תאי מיקרוגליה זה תאים של מערכת החיסון. אנחנו מסתכלים עליהם בתוך המוח ואנחנו יודעים שהם עשו שינוי של המורפולוגיה, אפילו בפעילות חד-פעמית, כן? בהתערבות חד-פעמית אנחנו יכולים לראות שיש לנו שינוי, שיפט של המאזן, במקום שיהיו תאי מיקרוגליה רעים, יש לנו שינוי של המאזן, ואנשים שמתאמנים לאורך שנים, אנחנו מוצאים אצלם במוחות תאי מיקרוגליה טובים יותר. וכשמוצאים תאי מיקרוגליה טובים יותר, הם גם מסלקים את החלבונים הרעים מתוך המוח, הם פעילים יותר, ועושים יותר טוב אל המוח. אז אני מקצרת את כל הסיפור, ואני מדלגת על גם המנגנון הזה, ואני אגיד עוד שתי מילים. כי שאלתם, בסדר? אז יש שאלות קשות שאנחנו עדיין לא יודעים להגיד. אז איך להתאמן? להתאמן חזק או להתאמן מעט? כמה להתאמן? בדיוק בגיל, בגיל, בגיל השלישי. בגיל השלישי כל התוכניות שאני מכירה, או קבוצות יושבים על כיסא, מותר להגיע לעצימות בגיל השלישי? כמה להגיע לעצימות בגיל השלישי? אז לכל הדברים האלה יש תשובות, אנחנו נשמור את התשובות. לפעם הבאה, יש מחקרים שמראים איזה אינטנסיביות וכמה אינטנסיביות ושואלים מה טוב. אז אין תשובה אחת מדויקת, יש עוד הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, בסדר? אבל חד משמעית אני אומרת שגם אנשים בגיל המבוגר צריכים לעשות אימוני כוח, ולא אימונים בעצימות גבוהה, וצריך להתאים, כמו שלא לכל אחד מתאים אותו מינון של ציפרלס, ציפרלקס, ועל אחד עובד ציפרלקס ועל השני צריך לתת תרופה אחרת, גם אנשים בנורמל אייג'ינג, בהזדקנות בריאה, וגם אנשים שמזדקנים על רקע של מחלות, גם ב-MCI, גם אנשים שכבר אובחנו עם אלצהיימר, אנחנו יודעים שכל התהליכים האלה מת, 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 מתרחשים, כל המנגנונים האלה, אפשר להשפיע דרך פעילות גופנית, וכן צריך להגיע לעצימות יותר גבוהה, בסדר? ולא לעשות רק ככה הליכת שופינג. הליכה איטית בחנויות רבה זה לא פעילות גופנית. אז יש כמה, כמה דברים חשובים, ואני אומרת, כן צריך לעשות עצימות, אבל יש גם מחקרים שמראים שעצימות גבוהה מדי יכולה לעשות תהליכים דלקתיים גרועים במוח, ושעצימות גבוהה מדי יכולה גם להעלות את הרמות של ההקה החמצונית, אז התשובה היא לא ברורה במובן הזה. תרגילי התנגדות לעומת תרגילי סיבולת אני גם מדלגת על זה, אני רוצה להגיע לטייק הו מסאג, בסדר? מה לקחת הביתה מפה? אז לקחת הביתה שכל צעד, כל תנועה נחשבת, בסדר? צריך לשנות את השיפט ואת המאזן בין פעילות יושבנית לכל פעילות מכל סוג שהוא, ואתם רואים, יש המלצות לאנשים מבוגרים, לאולדסט או, all, לאלה שהם מבוגרים יותר, ולכל מי שיכול, יש המלצות מאוד ברורות. ואנחנו יכולים גם להזדקן טוב ההזדקנות, אנחנו יכולים להזדקן יפה ולהיות פעילים ולעצור את התהליכים שמתרחשים ולעצור את המגפה האיומה הזאת של מחלת האלצהיימר בכלי שהוא מאוד מאוד פשוט, הוא זמין ואפשרי לכל אחד. תודה רבה.